ברוכים הבאים לפודקאסט הטיפ מהטופ. היום אנחנו כאן עם גיא שדות, מנכ"ל, מייסד ובעלים של עסק שאני מאוד רוצה שתציג את עצמך. אוקיי, אז שמי גיא שדות, אני בן 59 היום, ואני לא לבד בלחם ארטיזן, אני עם אחי, כל השנים עם אחי חיים שדות, אנחנו ביחד מנכ"לים ושותפים של העסק. זהו, משתדלים לעשות את הטוב ביותר, נשוי עם שתי בנות ובן, משתתפות איתנו ומשתתפים כולם לאורך השנים בהרמת החברה, בלחם ארטיזן. משתדלים תמיד לעשות את הדבר הנכון, גם בחיים וגם בעסק שלנו. ציון, אנחנו ראיינו פה המון אנשים מהרבה תחום של עסקים, ראיינו פה מנכ"לים, ראיינו פה סמנכ"לים, ראיינו פה יושב ראש ועד, ראיינו פה יזמים, ראיינו פה הרבה אנשים, ואף פעם לא יצאנו לראיין, זו פעם ראשונה שאנחנו מראיינים מישהו שהקים בעצמו. כל האנשים שדיברנו איתם, אולי מלבד אחד, לא הקימו בעצמם את העסק מאפס, ואתה הקמת העסק, והתגלגלת איתו לעוד ועוד ועוד, והיום אתה בעצם יש לך מעל 10 סניפים של הרשת שלך. 10 סניפים, כן. 10. נכון. ורציתי לשאול אותך, באמת, קצת על הדרך שלך בתחום הזה, מהעסק הראשון, קצת אם אתה רוצה, תספר על זה. עברנו דרך ארוכה, ואני יכול להגיד שהאמת, לא אני ולא אחי, בכלל תכננו להגיע לאן שאנחנו היום לתחום הזה. אני אהבתי מזון תמיד, אבל יותר מעולם, אפילו חשבתי עולם הטבחות, בישול, מה שהיום באמת... אני שנייה עוצר אותך, רגע, אני פתאום נזכר, לא אמרנו בכלל איזה רשת אתה מנהל, אמרנו? לחם ארטיזן. לחם ארטיזן, רשת של מאפיות. יש לנו מאפייה, אנחנו מאפייה יצרנית, שהיא לחמי בוטיק, מה שנקרא היום, לחמי שיעור. אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל לפי הלקוחות שלנו ולפי ספקים שלנו, הטופ של הטופ. לכן אנחנו לחם ארטיזן. בנוסף ללחמים אנחנו מייצרים עולם שלם של כל עולם המתוקים, עולם הקונדיטוריה, ברמות של שמרים, עוגיות, דברים מיוחדים, מלוכים, מתוקים שאנחנו עושים, לא נכנסים לעולם הקצפות, מה שנקרא. אז אמר שאנחנו לא הרבה עושים את זה. דרך אגב, חולשים גם על עולם הלחם, וגם בתור יצרנים, וגם על עולם הקונדיטוריה, שזה עוד יותר מורכב לעשות את זה. ובנוסף לייצור שלנו, יש לנו רשת חנויות, שרובן ממוקמות באזור השרון. הדרומי ביותר זה, אפשר להגיד, קו ראש העין עד רמת השרון, וכפר יונה זה הצפונית שלנו בעצם. התאהבתם במקום? השרון, אנחנו בעיקר מטעמי לוגיסטיקה והתפתחות של עסק, החלטנו להתרכז קודם כל פה, ולאט לאט. ואיך זה בעצם לנהל חברה עם אח? אתה עסק בעצם שהוא משפחתי, שגדל וגדל, זה כבר רשת, זה לא לנהל עסק קטן. איך זה? אתה ממליץ? אם אני ממליץ, אצלנו זה עובד. יש הרבה דעות בנושא הזה. אני לא יודע אם יש תשובה נכונה. אישית אני בעד משפחה. צריך לדעת לעשות את זה נכון. זה יכול להוביל למקומות, גם אני רואה במקומות אחרים שזה יכול להביא לפירוק משפחות. אבל איכשהו, אם עושים את זה נכון, אני מאמין שאין כמו משפחה, באמת, שיש להם את האכפתיות, את הדאגה שהם בפנים, לטובת העסק. אז אם יודעים לעשות את זה נכון, ואפשר לדבר על זה, מה דעתי, מה הסוד, לעשות את הדברים נכון. האמת זה איזשהו דרך חיים שלנו, שהיא גם בעסק, היא נכונה לעסק וגם לחיים האישיים בכל גיל. ולנו זה עובד ממש טוב. הרבה אנשים מתפעלים שיודעים שאנחנו אחים, אומרים בואנה, אנחנו 25 שנה פה בלחם ארטיזן, ואנחנו עוד באים, יש לנו עבר, שאלת אותי קודם לגבי ההתפתחות, היינו עוד איזה 5 שנים בקנדה, ששם בעצם נפגשנו בעולם הלחם, אז אנחנו למעלה אפשר להגיד 30 שנה ביחד.
ובטוב. ובקנדה עלה לכם הרעיון הזה? כן, אני אגיד לך איך, אנחנו אחרי הצבא, שנינו, אני יותר בוגר ממנו, ובעצם עשינו כבר אז, עשיתי למזרח, הרחוק, כמה שאתה רואה אותי היום ככה וזה, עשינו סיוב איזה שנה במזרח, אחרי זה נסעתי שנה דרום אמריקה, הוא אחריי גם כן עשה את הסיבוב, ואז כמו היום אני זוכר את זה בניו יורק, הייתי ככה ואמרתי מה עכשיו? מה עושים? דודה שלי זיכרונה לברכה ממש עכשיו לפני חודש וחצי היא נפטרה, צלצלה עליי מקנדה, מטורונטו, אמרה לי גיא מה העניינים וזה, דיברנו, אמרה לי בוא תעשה פסח אצלי, אמרתי, שרנו את המזוודות בניו יורק, נסעתי אליה לקנדה, דודים שלי שם, להם הייתה מאפייה Jewish Bakery, ממש Jewish Bakery עם בייגלס, משהו הולך ככה מאוד ותיקה בטורונטו, והיא דודה כזאת, דודה Jewish כזה, יהודיה כזאת, אמרה לי גם, מה אתה, כאילו, לאן אתה חוזר? כאילו, מה, בוא, ככה ממש, הצמידה אותי שם, מה יש לך, 12 שנות לימוד, כאילו, ומה, ומשם זה הכל התחיל בעצם נשארתי שם, והצטרפתי לדוד, היה לנו את המאפייה, ממש כמו בסרטים, הוא קנה אותה מיהודי, ניצול שואה, עם מרתף שעושים שם בייגל, וממש זה היה חוויה מטורפת ללמוד מהאנשים האלה. אחי הצטרף אליי, אחרי שהוא חזר, אמרתי לו בוא, חיים בוא אליי, בוא ביחד. שם הקמנו את המאפייה הראשונה עם הדוד בטורונטו, מאפייה שונה מחלק מהדברים נמצאים פה היום, הבייגל זה דוגמה שהולך מאוד טוב, והיינו שם 5 שנים, היינו צעירים מאוד יחסית, והתגעגענו לארץ, זה הסיבה שעזבנו את קנדה, תכלס. ואז התגלגלנו משם, עזבנו, החלטנו לעזוב, מכרנו את החלק שלנו והגענו לארץ, ובעצם פה התחלנו את כל המסע שלנו לעולם הלחם, התחלנו שוב ניסיון בקטנה, בבייגלס, ממש אפשר להגיד שבישראל, אני חושב, מי שמצליח בעסקים בישראל, אני חושב שהוא יכול להצליח בעסקים בכל העולם. זה המקום הכי קשה לעשות פה עסקים. ככה נראה לי, לפחות מהניסיון שלי, שלנו. אז מאיפה בעצם השם הזה? לחם ארטיזן? בעיקרון זה היה שם זמני. כשהתחלנו ועברנו, אמרתי לך שבאנו מקנדה עם כל ה-Jewish Baker, עם הלחמים, כל הקו לחמים ובגז שהוא קו אחר, ואז נכנסנו לקו הזה של בעצם נחשפנו, היינו בין הראשונים. זה אנחנו היינו ולחם ארז. אנחנו התחלנו, לא היה לפני זה. בארץ, ובעצם השם הזה, ארטיזן, זה בא מהמהות של הלחמים האלה, שזה בעצם ארטיזנל ברד. ארטיזנל זה בלטינית, ארטיזן זה באנגלית, זה בעצם סוג של, אפשר להגיד, אומנות. זאת אומרת, יכול להיות גם נגרות ארטיזנל, אז אמרנו, לא ידענו, היינו צריכים לבחור שם, אמרנו, אוקיי, בואו... זה לחמי ארטיזן קוראים לזה בארצות הברית איפה שלמדנו בצרפת, אז בינתיים נקרא זה לחם ארטיזן. יפה, אהבתי. כן, אבל היו לנו עם זה דברים, כי יש פה עניינים שעל דברים האלה, אנחנו בענייני עסקים, צריך לחשוב עליהם מראש גם, כי שם, איזה עניין אם זה גנרי, זאת אומרת, אם אתה יודע, אתה יכול לשמור אותו ולרשום אותו בתור שם, אז הצלחנו לעשות את זה, אתה צריך לצרף לוגו וכל מיני דברים, אבל הצלחנו לבסס את זה, כי עברו אחרי שנים, ונחשפנו פתאום לעניין הזה, כי הצלחנו לעשות את זה, וזה השם. מעולה. מכאן זה הגיע. אני חוזר לשאלה הקודמת אמרת בתשובה שלך, שמי שיכול לנהל עסקים בישראל, בעיניך יכול לנהל עסקים בכל העולם, ואני מתחבר לזה, ואני רציתי לשאול אותך דרך השאלה הזאת, משהו שבאמת קשור אלינו לישראל, בעניין של ניהול עסקים. איך אתה עברת את 4 שנים האחרונות כעסק, גם מבחינת הקורונה, שזה משבר עולמי, וגם אחרי 7/10, שזה משבר מאוד מאוד חזק במדינה. איך מתמודדים כעסק עם האירועים האלה? איך חווית את זה? תקופות לא פשוטות, זה ממש בהרבה מעגלים. זה תופס אותך בהרבה מעגלים. אני חושב שיחסית, אם אפשר להגיד מזלנו, התחום שאנחנו עוסקים, אז הרבה פעמים אפשר לקרוא לזה בזמני מצוקה,
דווקא בעסק כמו שלנו, בעסקים דומים, מבחינת הבסיס, הביטחון שאנשים ממשיכים לקנות הוא חזק. זה דרך אגב, נחזור לדודים מקנדה, כשאנחנו הגענו לקנדה ועשינו ברור, הייתי שם ככה, והדוד אמר בוא, אני אלמד אותך, תיכנס למאפייה, ולא ידעתי, הייתי צעיר מאוד, צלצלתי גם לאבא שלי, התייעץ, מה מימו, כאילו, צריך גם כספים, מאיפה כסף להתחיל, ושאלתי גם את הדוד, כאילו, מי ממו, ככה לעניין של העסק, לא הכרתי, הוא אמר לי, תשמע, מיליונרים לא נהיים מהתחום הזה, אממה, בסוג כזה משפט חוכמה כזה, אבל לחם תמיד אוכלים. לחם תמיד אוכלים, תמיד אכלו ותמיד יאכלו. האמת שהגיעה הקורונה, אני זוכר שאמרתי לאחי, דוד מוטי, תראה כמה שנים עברו, אמרתי לאחי, תשמע, תראה, זוכר מה דוד מוטי אמר לנו? הוא צדק. הוא צדק. זה איזשהו משהו בסיסי, נכון שאנחנו לחם שהוא גורמה, שהוא יותר, אבל עדיין, זה משהו שהוא מוצר בסיס. אז מהבחינה הזאת, אני חושב שיחסית להרבה אחרים היה לנו באמת סוג של מזל. אממה, המון התמודדויות מהקורונה, המון התמודדויות במלא מעגלים. זה התחיל מעניינים שלא היינו, אנשים בתקופת הקורונה לא יצאו מהבית. אנחנו לא היינו בנויים בכלל בעולם של, היינו בנויים רק על רכישה בתוך הסניפים, שאתה מגיע ואתה קונה בסניף, אנשים לא יוצאים מהבית, פתאום אתה צריך להקים מערך של שליחויות. לא היינו בזה בכלל. וזה מה שהתחלנו לעשות, שזה מערך של שלוחויות, זה לא רק שהשליח יגיע אליך, זה כל עניין של קליטת ההזמנות, תחנות הזמנות, ליקוטים, ממש כל התהליך הזה, ופשוט אין, אתה פשוט בונה אותו, כמו שאנחנו בנינו כל דבר בעסק, לומדים את הכל, את כל התהליך, עושים לימוד עמוק, עושים הכנה, מתחילים לרוץ, לומדים מטעויות, תמיד יש טעויות, משפרים תוך כדי תנועה. הדבר הכי חשוב אבל לפני זה תמיד ההכנה, עניין של הכנה. לפני פעולה, עדיף כמה שעות, כמה ימים, לא משנה כמה נדרש הכנה, בשביל לצאת לפעולה עם מינימום שגיאות. מתקופת הקורונה, דרך אגב, התמודדנו עם זה, התמודדנו עם זה יפה, זה היו הרבה דברים, עכשיו אני נזכר גם, הלחם שלנו חשוף ללקוחות, אנחנו חלק מהקונספט שלנו היה בחשיבה, בהחלטה מודעת, שאתה בתור לקוח נכנס, ואנחנו רוצים שתתקרב ללחם. רוב המקומות אתה תראה את הלחם אחרי הדלפק של העובדים, אנחנו החלטנו להנגיש אותו לקרוב, שאנשים יהיו ליד הלחם, בקורונה פתאום זה משהו שאתה לא כל כך, אנשים, ואז היינו צריכים להתמודד עם זה, איך אנחנו מתחילים לעטוף את הלחמים, שזה נראה פשוט אולי, אבל לא, זה זמנים, זה צריך לעמוד בזמן ללקוחות בבוקר, זאת אומרת, יש הרבה שרשרת של עניינים תפעוליים שצריך למדוד אותם, להתכונן להם ולעשות אותם, עניין של עובדים פתאום לא הגיעים, פתאום כל הצוות, אתה עכשיו יודע את זה מראש. אם אתם זוכרים בכמה הדבקות היו בקורונה, אז אנחנו אמרנו, אוקיי, מה קורה אם עכשיו כל הצוות שלי בחנות, עכשיו נדבק בקורונה, מה אנחנו עושים? ממש כמו צבא. אנחנו בכלל את העסק שלנו, אנחנו אוהבים לנהל אותו ממש בצורה כזאת. אמנם בניגוד לצבא זה לא חיים ומוות, אבל כל ההתנהלות מבחינת נהלי עבודה, מבחינת חשיבות לדברים, מבחינת הכנה, הכל ממש בצורה כזאת, הכי פרטני, לרדת לפרטים הכי קטנים. וההתמודדות שם הייתה גם בעניין הזה, וגם הכנות לגבי הצוותים. דרך אגב, מאותה תקופה זה גורף היום לכל המדינה. אני לא, גם עולמי לדעתי, אבל במדינה בכלל, עניין של כוח עבודה. אנחנו תלויים בכוח עבודה בני אדם. ומצוקה מאוד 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 קשה, מאוד קשה. גם בריטל, גם במסחרי, גם בייצור, מאוד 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 קשה. זה דבר גורף, אנחנו לא לבד בזה, זה כמעט בכל התחומים. משהו קרה מאז הקורונה.
אני נראה לי שאנשים פשוט השתנה להם איזשהו משהו בתודעה. הם פחות, הם מוכנים לדוגמה להרוויח פחות ולעבוד פחות. האיכות חיים או מה הטעם בחיי נראה לי פתאום נכנס לאנשים ממש באיזושהי צורה ככה, רצו לא רצו, וזה פשוט ככה. וזה משפיע בפועל על זה כבר לא עניינים אפילו לפעמים עניינים של כמה אתה משלם לשעה לאנשים, זה ממש מעוררים את העבודה כן או לא, אפשרויות ברשת שעלו בתעסוקה דיגיטלית שהיא אפשר לעשות אותה מהבית או מכל מקום בעולם. בקיצור כל העולם הזה שדורש כוח אדם הוא מאז הקורונה ממש במגמת עלייה, במגמת ירידה אפשר להגיד, הוא ממש בבעיה. ומשתדלים ללמוד להתמודד איתו גם, זה ממש ככה. גם בפרק עם אייל הוא אמר בדיוק את אותם דברים, את העניין הזה של אייל ישראלי, את העניין הזה של כוח אדם, זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה לגייס בקימונאות, ופה בישראל הוא דיבר, כן, כמו שאתה, בעיקר על ישראל. אוקיי, אתה מרגיש את זה, אתה אומר מהקורונה בעיקר. זה בדוק, מהקורונה במגמת ממש גרף, כן, זה פשוט, זה ממש ככה. ממש ככה. מאוד קשה, אני חושב שניהול כוח אדם זה הדבר הכי מאתגר. הכי מאתגר, אין שום דבר יותר מאתגר. בני אדם, נו. אין דבר יותר מאתגר. כאילו, הלחם שאנחנו עושים, אנחנו יודעים להתמודד איתו. אין לו כמעט הפתעות אם אתה עובד איתו נכון. אתה יודע, זה דברים בטבע שאתה עושה X, הוא נותן לך Y. כאילו, הכל עניין של יחס, הוא מגיב לך בצורה מאוד, מאוד ברורה. לפעמים יש איזה הפתעות שאתה לא, אבל אתה מבין שזה פה טעות שלך. וברגע שהוא קיים, הוא נמצא, כל שאר הדברים נמצאים, הם לא דינמיים, הם בשליטה. כוח אדם הוא דבר מאוד לא צפוי, הוא מורכב, אתה תלוי בכל כך הרבה דברים, שזה פרמטרים, שזה הדבר הכי מורכב. אני מאמין שאם תשאל כל הבעלי עסקים שתלויים, בטח בקימונאות, הם יגידו לך את זה. ואדם צעיר שבתחילת דרכו מאוד רוצה להיכנס לעולם העסקי. ורואה אותך ואומר לעצמו, זה בן אדם שיש לו 10 סניפים, והוא עשה ככה, והוא כן מתמודד עם הקשיים האלה ועם הדברים האלה, ובסוף יש לו חברה גדולה שהוא מנהל. איזה טיפ מה הטיפ לדעתך בשביל אותו אדם? קודם כל לאהוב מה שאתה עושה. לאהוב מה שאתה רוצה, מה שאתה עושה. אמר לי פעם, אני משתדל ללמוד מאנשים. זה גם דבר שצריך, כדאי מאוד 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 מאוד, לפני שעושים משהו, ללמוד. להאמין בעצמך, אבל תמיד להשאיר את המקום הזה שהוא לא, אין. אני ותו לא, ורץ קדימה כאילו בכלל לא מקשיב. ללמוד. כמה שיותר נתונים שאתה מקבל, כמה שיותר נתונים שאתה אוסף, שזה לימוד מבחינתי, אתה תוכל בסופו של דבר לעשות את ההחלטה הכי נכונה. אישית, לא כולם מסכימים עם זה, אבל איכשהו אישית אני חושב החלטה בודדת, החלטה לבד, היא החלטה פחות נכונה מהחלטה ביחד. זה תלוי גם באנשים, אבל ככה בזה אני מאמין, שיש החלטה של 2 אנשים, ואפילו של יותר אנשים, בסופו של דבר, הרבה פעמים יוצא אש ותמרות עשן, אבל בסופו של דבר ההחלטה שתצא, היא תהיה בהכרח הכי נכונה, מתוך מגוון הדעות. לגבי מה שאני מקווה שאני אזכור את זה, שאמר לי ככה איזה אבא של חברה, ממש מזמן, והוא אמר, כדי שאני לא אשכח את הדברים, יש 3 דברים אם אתה רוצה לדעת אם אתה במקום הנכון קודם כל, יש 3 דברים שכדאי שתקח אותם בחשבון. אחד זה שאתה אוהב מה שאתה עושה, השני זה שאתה מרוויח מספיק, כל אחד יש לו את הרצונות שלו, אבל שאתה מרוויח מספיק, טוב לך עם הרווח שלך, והדבר השלישי זה שיש לך מספיק זמן גם לעצמך.
אם יש לך 3 מהפרמטרים האלה, אמר לי, אתה חביבי, אתה במקום הנכון, 10. אם יש לך 2 פרמטרים משלושת הדברים האלה, אתה במקום טוב. כאילו, אל תברח כל כך, אתה במקום טוב. אבל אם יש לך רק אחד משלושת הפרמטרים האלה, יא חביבי, תזוז. זה, אתה לא במקום הנכון. אני חושב שלאור זה, כן, גם אני אהבתי ואני בוחן את זה. אז יש דברים שאתה יכול לשפר אותם מתוך 3, שאתה פתאום קולט איפה אתה נמצא ואתה יכול לשפר אותם בעשייה, ויש דברים לפעמים שאתה אומר בונה, אני לא, או שאני במקום, זה גם דבר להתמודד עם קשיים שבאים, אז אתה עושה עוד פעם רגע ברור, רגע, בוא. אז זה העניין, אם אתה קודם כל שיש לך רצון למה שאתה עושה, והרצון הזה הוא חייב שיהיה לך רצון, ורצון נולד מזה שאתה אוהב את מה שאתה עושה, שהוא מאתגר אותך, ודיברנו על 3 הפרמטרים, אז זה לא רק כסף, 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 כי לדעתי זה לא מספיק, זה לא מספיק, אין לך כסף ושאר הדברים לא יהיה לך. וחלק מדיברנו על זה קודם, על עניין דברים של טיפים גם לחיים, זה שזה לא הכל, ואנחנו בני אדם, וכשאתה צעיר עוד מילא אתה לא רואה את זה, אבל כשאתה מתקדם, החיים שלך הם מוגבלים, מה לעשות? אנחנו מוגבלים בזמן. ואדם מתישהו, ועדיף כמה שיותר מוקדם, הוא עושה את החשבונות שלו בחיים, מה הוא רוצה מעצמו בחיים, וזה שהוא רוצה, נגיד, אוקיי, הוא רוצה להרוויח, יש כאלה רוצה הרבה כסף, אוקיי, זה בסדר. רק בוא תדע את המחירים ותיקח את ההשלכות לשאר, אם זה 3 הפרמטרים, אני אישית, יש לי משפחה, יש לזה השלכות על משפחה, חברים, ועוד דברים שיש בחיים בעצם, באמת אם אתה אוהב מה שאתה עושה, או שאתה נקלע למשהו שאתה בעצם שם עליך אזיקי זהב, ואחרי זה אתה קשה להיפטר מהם. כשאתה אומר השלכות, תן דוגמה של יום בשגרת החיים שלך. זה תלוי, היום אני ממש, בתכלס אני יכול לבחור היום תכלס כמעט מה שאני רוצה לעשות. יש לנו ברוך השם העסק עובד, יש עובדים, אבל זה חלק מה-DNA, כאילו גם כשאני יוצא לחופשה, אשתי נוזפת בי שאני מוטרד, אחרי יומיים בזה אני כבר כאילו מרגיש לא, זה דווקא דבר שאני רוצה לשפר, אני מרגיש לא נוח, כאילו משהו לא בסדר, העבודה, העסק, ודווקא בדברים האלה זה דבר שהייתי רוצה לדעת יותר, לשחרר, יש אנשים, עובדים, ולקחת את הזמן שדיברנו עליו קודם. כאן בבוקר, זו שאני באמת ניגר ליד הים, אני בשביל לנקות את הנשמה שלי, קודם כל יורד להליכה, חדר כושר או הליכה על הים, לפחות איזה שעה ומשהו, שזה הכרח כבר עם כל הדברים שיש לי להתמודד איתם מהעסק, ומשם אני מתחיל את היום, כבר תוך כדי כמובן טלפונים, וואטסאפים, כל מיני עניינים, הרבה החלטות שצריך לעשות תוך כדי היום, ומשם בהתאם ללוז, שיש לוז ופרויקטים ומטרות שצריכים לעשות, אם זה פגישות עם המנהלים, מנהלי אזור, אם זה להגיע לחנויות, לראות מה קורה שם, בכל זאת ביקורת מנכ"ל, אם זה ישיבות הנהלה דירקטוריון שיש לנו לכן הכרתי לכם היום קצת במפגש, שממש התארכה מכל מיני דברים בלתי צפויים. ועוד הרבה בלתי צפויים שבמהלך היום. הרבה החלטות. במקום הזה לפעמים אנחנו מתגעגעים, אני ואחי אומרים, וואי, התחלנו, היינו בבצקים, כל כך אוהבים את המקום הזה של הבצקים. זה החלום שלנו, ככה לעשות איזה חדר של פיתוחים, לפתח, ושם היום זה הרבה החלטות, כל דבר שבעצם מנהלים לא מצליחים לפתור עולה אליך. אז זהו, סיום יום בדרך כלל כבר יורד, בלי לשים לב כבר, כן, זה עניין של, אני מוצא את עצמי, המרכז שלנו ברעננה, בדרך כלל, לפני 6, אין מצב כזה, לפעמים 7, 8, אני בדרך
בדרך הביתה, אני גר באזור חדרה, וזהו, משתדל ימי שישי, כמה שהם ימים מאוד עסוקים אצלנו, אבל ימי שישי אני משתדל לקחת כאילו ימי משפחה, וכן לקחת את החופש הזה מכל השבוע. שבת אנחנו קשרים, אז זה ברור. זהו, זה לגבי איך לא שגרה? שגרה עמוסה קצת, כן. שגרה מאוד עמוסה, מאוד עמוסה. יש יותר, יש פחות, אבל היא עמוסה. הרבה בלתיים, הרבה עניינים. כן. אתה אומר רק 8 בערב, לפעמים אתה יוצא לבית, אני בטוח שיש גם ימים שאחרי. נכון. אני אומר באמת תודה, זה חלק עם הטיפ, כאילו, זה עניין. בשבילי, זה תלוי גם באופי של אנשים. בגלל זה אני אומר תודה שאני לא לבד, ואני עם אחי בתחום הזה במיוחד. גם הריטייל, גם הייצור, זכור מה שאמרתי לך לגבי עניין של כוח אדם, שזה גורף לכל אורך, זה עובדים פשוטים עד הנהלה, הכל מאוד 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 קשה. כל הזמן דינמי. כן. אז טוב שאנחנו, כל אחד מאיתנו אומר תודה שאנחנו לא לבד, זה ממש ככה. מעולה. רציתי לשאול אותך כבר לקראת סיום, איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים? אותך, את העסק? שאלה טובה. היה לנו איזה הרבה דיבורים, כי אנחנו נמצאים שנינו, גם אני וגם אחי, תכלס בשלב, אנחנו לא 59 או 57, בלי לשים לב הזמן אף, ממש ככה. זהו, יש לנו דור צעיר שחלקו הולך למקומות אחרים, שלחנו אותם ללמוד, אנחנו באנו בצקים, עשרת השם ברפואה, בעריכת דין, בפסיכולוגיה, כולם עברו דרך המאפייה, אבל אנחנו קודם כל שלחנו אותם שיהיו בעלי מקצוע. יכול להיות שיש חלק שכאילו, בילדים שכן חוזרים, אנחנו רואים את זה בחזרה, שכן ירצו להצטרף. אנחנו צריכים מכל התחומים האלה שאמרתי לך, צריכים אותם בפנים גם, לפחות חלקם. ואנחנו בכל זאת, ההחלטה שעשינו, זה באמת, זה ממש שאלה שהיא עכשיו, ממש לשנה האחרונה שעשינו חשיבה מה לעשות, ואיך, לאן דרכנו פונות במצב הזה. ואנחנו רוצים בכל זאת ללכת להמשיך ולהתפתח. יש לנו תוכניות איך לעשות את זה, להתפתח כי זה דורש עזרה, זה דורש הרבה דברים, ולהתפתח מעבר לאזור השרון. אנחנו עושים גם עכשיו, מתחילים בחנות רעננה שלנו, שהיא חנות הדגל, אנחנו עושים עכשיו עדכון לחנות ועדכון לקונספט. הקונספט שלנו עד היום היה מאוד, קבל את השירות הכי טוב, את המוצר הכי טוב, תודה, קח קפה, to go, ותודה ולהתראות. אנחנו עכשיו מכניסים, פותחים, עושים מקום ישיבה מאוד יפה, ממש עושים שם שיפוץ, ומכניסים את כל העניין, נקרא לזה בילוי, שהלקוחות שלנו גם יוכלו להגיע, מעבר לזה שהם באים מכוונים מטרה לקנות את הלחם המעולה, יש לנו את המוצרים, אלא יבואו, יוכלו לשבת, יש לנו מאפים מעולים, יש כריכים, סלט, ברמה, לא מסעדה, אבל ניתן לך את המקום לשבת, קפה טוב, קפה מעולה ממש, בכיף לשבת עם מוזיקה שיש לנו ככה של הצרפת הישנה הטובה, וליהנות מהדברים האלה, וזה דבר אנחנו משדרגים אותו אחרי זה בכל החנויות, וזה הקונספט שאנחנו בעצם מקדמים אותו, עם תוכניות עתידיות, אפילו לקחת את העניין הזה של הערב, של הלילה, שבעצם אנחנו סוגרים היום חנויות 8, 8:30, לאפשר אפילו התוכנית העתידית היא לראות, הכל קיים כבר בתוך החנויות שלנו, כל הקטע של בוא נגיד 100 שעות האלה, קצת לתוך הלילה, 12, יש פוקאצ'ות, יש לנו פיצות, יין, קצת בירות, וממש לנצל את העסק, ולתת לו איזשהו היפוך, איזה טוויסט, זה עניין של העסק, למקסם בעצם את הקיים, בלי להפוך לעשות שגעונות מדי, ממש 90% להשתמש בקיים, ונתת את המענה הזה גם לשעות האלה, שעות לרווח, מקווה שיהיה כוח אדם בשביל לעשות את זה. זה התוכניות העתידיות שלנו. זה כיף.
תשמע, אני מאחל לך להצליח בכולן. כבר יש לו תוכניות סדורות, היו אורחים פה שהתלבטו, שאמרו, מה, אתה שואלתי אותך, שאלתי אותו, אמר לי, שנה הבאה אני בתאילנד. אז אני מאחל לך באמת להצליח בכל הדברים האלה. לא, תאילנד, אבל אני רוצה לשלב את זה. קודם כל תודה. תודה רבה. אנחנו רוצים לשלב את התוכניות האלה, אבל שזה הרבה עבודה, אנחנו ניקח איתנו אנשים שיעזרו לנו, כי בכל זאת אמרתי לך, חייבים לשמור לפחות 2 מתוך 3 מה זה אנחנו אוהבים מה שאנחנו עושים, וברוך השם מרוויחים מספיק, אנחנו לא בוחרים, ואנחנו גם רוצים להשאיר לעצמנו את הזמן הזה, עד היום מצליחים לממש את הזמן הזה, להיות עם המשפחה, לצאת לחופשות ולעשות את זה, וזה המטרה. אם אפשר, רציתי להוסיף איזה משהו, שמבחינת, כי יש פה את הטיפ מהטופ, לא מחזיק מעצמי מהטופ, אבל בקטע של עניין של טיפ, שאני חושב שהוא שאלת אותי קודם, על עניין של באמת עצות לעסק, ואני חושב שזו עצה שלמדתי שהיא מאוד מאוד ממש הכרחית, במיוחד בשותפויות, כי דיברנו על, אז אמרתי לך שאני בן אדם שהוא ממש מאמין בה, ובטח בעניין של שאלת אותי על המשפחה. וזה מה שאני יכול להגיד, שזה גורף גם לעסקים, מאוד יכול לעזור בעסקים, וגם בכלל, בחיים, זוגיות, במה שזה לא יהיה. יש את העניין הזה שתמיד, וגם אצלנו, כאילו זה קורה אפילו בדברים לפעמים שטותיים, וכל אחד חושב שהוא צודק, עכשיו הולכים צריך לעשות משהו, צריך לעשות לוגו, צריך לחדש לוגו, זה יכול להיות על דברים משמעותיים ואפילו פחות, ואתה רואה בעצם איך כל אחד פתאום מתחיל להיתקע לא, אני חושב שזה ככה, זה הדבר הכי נכון, אם נעשה מה שאתה אומר, זה יהיה אסון, ואומר, לא, זה ככה הכי נכון, אתה יודע, אני מאמין שמישהו בשותפויות ובכלל גם בחיי נישואים וזוגיות מכיר את הדברים האלה. אני אומר משהו קטן, זה מזכיר לי, אתה יודע, שרק פתחנו את הפודקאסט, אז גם ביניכם, כן. אז היה את הקטע הזה, שאתה באמת, על בדיוק הדברים האלה, אתה אומר, אני רוצה את הלוגו הזה, לא, אני רוצה את הלוגו הזה, אני רוצה את השם הזה, ואז אתה מוצא את עצמך, לפעמים 2-3, מתווכח על שם או על לוגו, ואני אומר לעצמי, לא, רגע, אי אפשר לעבוד ככה, בסוף לא יהיה פודקאסט בכלל. אז צריך, אין מה לעשות, צריך, אני מסכים איתך שחשוב לקבל בשותפויות, חשוב לעשות את זה בצורה חכמה, בוא נגיד, אבל גם מדי פעם צריך מה שנקרא לתפוס, זה השם, זה הלוגו, ואין מה לעשות, הולכים עם זה, ואם התאורה אז לא תעבוד ככה, ואם הרמקול לא יהיה ככה, אין מה לעשות. ואיך זה יקרה, קודם כל אמרת דבר, אני לא יודע אם שמת לב, אבל תוך כדי שאתה אמרת את הדברים, אמרת משהו זאת הנקודה. זאת הנקודה שהיא הנקודה שאם מבינים אותה, ויותר נכון לעזוב להבין בשכל, אלא מקבלים אותה, כי יש פה עניין שאדם צריך פה, זה עניין של אגו. אדם צריך מה שנקרא לבלוע, ולקבל את זה ב100%, לא לשמור בפנים איזשהו, אפילו הטמפו, תבין, זה עניין של החלטה, ואמרת, לא יהיה פודקאסט. וזה בדיוק העניין, לא יהיה פודקאסט. כי למה? כי הפודקאסט, אני הולך אליכם, כי הפודקאסט בשבילכם, הפודקאסט זה הדבר הכי חשוב. זה לא חשוב אם אתה עכשיו צודק, יכול להיות שצודק, אני לא יודע. זה לא חשוב אם אתה צודק, או הוא צודק. ברגע שאנחנו נשארים במקום, ואני קורא לו צודק, לא צודק, יש הרבה רמות שזה. ברגע שאנחנו נשארים בוויכוח שלנו, בדיבור שלנו, בקשר שלנו, אם אני נשאר איתך בקשר שלנו, שבצודק, לא צודק, אני אומר לך, זה רק שנאה, רק מלחמות, רק פיצוצים, רק דברים שיכולים להוליד, אם זה נשאר שם. כל החוכמה בשותפויות, לא משנה איפה זה, זה להבין מה הכי חשוב, ולזכור את זה, מה הכי חשוב. אם זה בזוגיות, מה הכי חשוב לנו, מעלינו, מה אנחנו מחזיקים מעלינו. אם זה אצלנו בלחם ארטיזן, אנחנו יושבים לפעמים צרחות בתוך מעצבים את הבן אדם. אבל כל הזמן, לאורך השנים, שנים, אנחנו יודעים שבסופו של דבר, מעלינו יש את לחם ארטיזן, שהוא בעיקרון, הוא הכי חשוב. הוא בעיקרון, לא בעיקרון אפילו, הוא הכי חשוב, יותר מהדעה שלי עכשיו, או יותר מהדעה שלו. זאת אומרת, אם אנחנו נשאר בפירוד הזה, של אתה צודק ואני צודק,
טוב לא יצמח מזה. ואם, אפילו אם אני חושב שהוא לפעמים, אני אומר, בוא לא יודע איך אתה רואה את זה, כאילו זה, אבל אני מבין את זה, ואנחנו מבינים את זה, ואני אומר, אוקיי, אני מבין פה, מישהו, כל פעם זה גם מישהו אחר מוותר דרך אגב, כן? או מבין, אומר, אוקיי, ואתה צריך את זה ב100% לעשות. אני לוקח את זה, מקבל את זה, והולך עכשיו, אני מסתער, אנחנו שנינו מסתערים, מה שקורה, שנינו מסתערים על המטרה ביחד ב100%. ירדה החלטה, אמרת, נכון? צריך החלטה, ירדה החלטה, מישהו פה ויתר הרי בהחלטה הזאת, מישהו פה ויתר. מי שוויתר, 100% עכשיו אני איתך מסתערים. למה אם זה לא יהיה 100% מסתערים? לא טוב, אבל ברגע שאני אומר לך מניסיון של כל כך הרבה שנים, וזה לא משנה במה, ממש ככה. אני יכול להשליך לך את זה גם על מה שקורה במדינה שלנו. על הכל, לפעמים גם. זה מה שקורה במדינה. אני חושב גם על הכל, כן, זה... תקשיב, ישבתי, מה זה לא קורה, תערכו את זה איך שזה, ישבתי, אני זוכר, זה הרבה דברים, ישבנו עם אמא שלי, אני ישבתי עם אמא שלי, בן מושב צופית, ישבתי שם, אני זוכר את הקטע, ודיברנו, היה ימין, שמאל, וזה, כל הדברים, אתה יודע, לא משנה עכשיו עניינים פוליטיים, ואתה רואה את הקרע הזה, ואני אומר לה, תקשיבי, זה לא משנה, תכלס, זה לא משנה, האמת, זה לא משנה עכשיו, נגיד, מי יזכה בבחירות, זה לא משנה, ככה או ככה, הלוואי, ומי שיזכה בבחירות, כל הצד השני, יצליח להגיד, אוקיי, זה מה שזה, ואני הולך עם זה ב100%. זה כאילו נשמע נאיבי, אבל זה בסוף יהיה ככה. אם אני ב100% הולך איתך עכשיו, קשה, קורע, אבל אני מבין שאתה אח שלי, ואני איתך ב100% על הפודקאסט עכשיו, תראה מהמדינה לפודקאסט מנו, אני ב100, כי זה יותר פשוט, זה מדינה זהירה מאוד גדול, הדברים מתהפכים. הדברים מתהפכים. כשאנחנו פה עם ישראל, אני בכוונה אומר לך, זה דבר שמאוד קרוב לליבי העניין הזה, שעם ישראל יהיה אחד בדעה שלו, וזה לא משנה מה יהיה בכלל, זה ממש לא משנה. הצודק לא צודק הזה, זה לא משנה. ברגע שיהיה אחד, וכולם אחד, בום, איש אחד בלב אחד, אומרים, אחד, הדברים מתהפכים. הטבע איתנו. אותו דבר הטבע גם בפודקאסט, אני רואה את זה גם אצלנו, דברים שאני יכול לראות אותם לפני זה, כי אין מצב, זה לא יצליח, זה כאילו, זה לא יקרה, אבל אני הולך עליהם, אני מוריד את זה, שם את האגו שלי בכיס, אומר אוקיי, נזכר מה הכי חשוב, ובואו נעשה את זה הכי טוב עכשיו, אני איתך, קדימה, וואלה, הדברים מסדרים, ושזה לא קורה, אנחנו רואים מה קורה, כשזה לא קורה. כשזה לא קורה, זה... מסכים איתך ב100%. זה דבר זה הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת. נכון, האמת. טוב שמנת את זה לסוף. אני חושב שזה, האמת, זה הדבר הכי חשוב. עסקים זה חלק מהחיים שלנו. כסף זה חלק מהחיים שלנו, זה גם צריך לדעת להשתמש בו זה לא סתם הקורונה באה, זה לא סתם מה שקורה לנו, מה שקורה לנו, זה לא סתם שאין עובדים, זה לא קורה סתם שאנשים היום כאילו, הם משתנים בהרבה, זה לא סתם ככה קורה, אני מסכים. העסקים הולכים להשתנות לגמרי. אני אצלי כבר הסתכלתי, אני עדיין זה, אבל אני יודע שזה יגיע לזה, לא דיברנו על זה כל כך, אבל אני כבר מסתכל על איך העסק הזה ממש בלי עובדים, אם בכלל יגיעו לחנות. מה קורה, מה עולה, אתה יודע, הדברים משתנים לגמרי. אתה רואה עגלות היום בכימון, אתה רואה הרבה דברים, אבל זה כאילו משיג את זה. הכל משיג את זה כבר, ממש, מה? בטוח נגיע לשם, אבל זה... אני נראה לי שזה יגיע לשם. קשה לראות את זה, אבל זה עובר. זה יגיע לשם, אין לי ספק. בתחום שלנו יש לנו הרבה ויכוח אצלנו, מה זה ויכוח? כי אנחנו מסתכלים, אני רואה את זה, ועדיין אתה לא תופס, כי אתה אומר, איך אתה תקנה בלי להגיע, בלי להריח, בלי לראות, אבל כן. מטורף. כן, זה מטורף. הגדרה אמיתית. נכון, נחכה שזה יגיע, ואנחנו נראה. וגם כשזה יגיע, גם אז נראה אותך, ונראה אותך לעסק בלי עובדים. יאללה, אני מאחל לכם הרבה בהצלחה. תודה. מאוד מעניין.
ותגידו לי איפה לשמוע אחרי זה את כל הדברים, נשמע את האחרים גם. ברור. אני שומע כל הזמן, תשמע את באמת מעניין. אנחנו מאוד שמחים שהגעת, ותודה רבה שבאת. בכיף.